ועכשיו נעבור לקצת מיסוי. ענף ההייטק הישראלי נפגע בשנים האחרונות, במיוחד בעקבות המלחמה והשפעתה על משקיעים וסטארט-אפים. לכן משרד האוצר השיק רפורמה מקיפה שמטרתה להחיות את הענף, לעודד השקעות, להקל על חוזרים מהחוץ ולספק ודאות רגולטורית וגם מיסויית. המטרה היא לחזק את ההייטק כקטר הצמיחה של הכלכלה הישראלית ולהבטיח המשך חדשנות וצמיחה. על מנת להבין את כל המשמעויות המעשיות של הרפורמה, איתנו רואה חשבון שי בן שמואל. ערב טוב לך. אהלן, מה העניינים? אז בוא נדבר בקצרה על הרפורמה, על העיקרים שלה, ואיך אתה רואה שזה באמת הולך לקדם ככה את ההייטק, להחזיר אותו לגדולתו, כי אין מה לעשות, אנחנו יודעים שזה הקטר המרכזי של המשק שלנו. נכון, זאת רפורמה שהייתה נדרשת מזה זמן בשוק, וכל הכבוד שעשו את הרפורמה הזאת. עכשיו, מה שמיוחד ברפורמה הזאת זה לא משהו שהוצנח על המשק מלמעלה על ידי האוצר, אלא הרפורמה הזאת גובשה בשילוב של האוצר יחד עם בכירי ענף ההייטק בישראל. הרפורמה הזאת, המילה, מה שהיא מייצרת, היא מייצרת למעשה ודאות. כי עד היום מה היה קורה? חברות ישראליות היו נקנות על ידי חברות בינלאומיות, והיה אי ודאות. לא ידעו בדיוק את שיעורי המס שיהיו, ואת כל חברה היה נקבע לגבי המס. אז יצרו פה בעצם איזושהי אחידות. אחידות, למעשה, אחידות, ודאות, אתה יודע לאן אתה מגיע, אתה גם יכול לקבל רולינג. כלומר, תוך 180 יום יש מצב שרשויות המס חוזרות אליך ואומרות לך, הנה התוצאות. אתה חי בעולם שאתה יודע מה הולך לקרות שם. נדמה לי מדובר על איזה 27% משהו של כן, מיסוי. יש גם הטבות נהדרות למשקיעים. לחוזרים ולמשקיעים מבחוץ. יש כמה רבדים ברפורמה הזאת. קודם כל, המטרה של הרפורמה הזאת היא לעודד אנשים זרים לבוא ולהשקיע בישראל. דוגמאות, אם עד היום היינו מדברים בין 25 ל-50% מס, קבעו היום 27% מס. יש מצבים שמשקיעים זרים לא ישלמו בכלל מס. יש מצבים שהם ישלמו רק 10% מס. כלומר, המדינה באה ואומרת למשקיעים הזרים, בואו, אני מוכנה לרדת קצת בגבייה שלי המיידית, אבל אני רוצה שתבואו ותשקיעו לנו במדינה, וזה דבר מצוין. מצוין, וגם מעודדים מי שיצא מפה לרילוקיישן, מעודדים נכון. לחזור את הישראלים שלנו, היהודים שלנו להחזיר לפה, וגם להם יהיו הטבות. נכון, נכון. אחת מהסוגיות שהייתה, זה שהרבה ישראלים היו מעדיפים להישאר בחוץ לארץ, כדי שהאופציות שלהם יתממשו והם לא ישלמו מס בישראל. אז אומרים להם, בואו, אנחנו נותנים לכם כמה אופציות, ואחת מהאופציות שאנחנו נותנים לכם, זה שתחזרו לארץ ולא תשלמו מס על התקופה שהייתם שם בחול. וככה מגיעים למצב של עוד פעם מעודדים את האנשים, את הטלנטים האלה של מדינת ישראל, אנחנו מעודדים אותם לחזור לישראל. יש עוד הרבה הטבות ברפורמה הזאת, שוב. אז מכיוון שזמננו קצר, אני רוצה לגעת איתך בעוד נושא אחד, כל הנושא על מיסוי מדירות, מהשכרת דירות, שי אהרונוביץ', מנהל רשות המיסים, כמובן, עדכן השבוע שההכנסות ממיסוי מסחר הדירה עלו השנה ב10%. איך אתה רואה את כל הנושא הזה, ואיך באמת מצליחים להגיע עכשיו לאחוזים גבוהים יותר של גביית מס? אז תראי, קודם כל, הגביית מס המשופרת, זה כל הכבוד לרשות המיסים. יש יותר טכנולוגיה, הנתונים יותר שקופים, וככה אפשר לגבות יותר מיסוי. אבל נגעת באיזשהו נושא שאני מדבר עליו כבר שנים. שיעור המס היום על שכר דירה הוא רק 10%. אין דבר כזה במדינת ישראל. באחד המסלולים, יש 3 מסלולים. כן, יש 3 מסלולים, אבל המיסוי הכי נמוך, יש פטור ממס, עד הכנסות מסוימות, ואחר כך 10%. אין שיעורי מיסוי כאלה נמוכים. אני רואה את זה בתור, אני לא מבין למה עד היום זה נשאר 10%, כי היו בשקט יכולים להגדיל את שיעורי המס. מצד שני, בואו לא נשכח שתשואה מסחר דירה היא במדינת ישראל היא בין 2.5% ל3% בטופ, לפעמים גם פחות. אז אם תגדיל את שיעורי המס, אז בכלל לא יישאר תשואה למשקיע, לא יהיו דירות להשכרה. אנחנו רואים את השכירויות או לא. אנחנו רוצים לעודד משקיעים או שאנחנו רוצים לעודד זוגות צעירים? אנחנו רוצים שיהיה דירות להשכרה. אז אם אנחנו רוצים שיהיו דירות להשכרה, אז גם כן, אם היו מעלים בעוד 2-3%, לא היה קורה שום דבר לדעתי, כי שיעורי המס הם מאוד נמוכים.
זה נכון, אבל לצערי יש לנו עוד מלא מה לדבר על זה, אבל הזמן שלנו תם, אז תודה רבה לך על הדברים. עד כאן אנחנו בסוגרים שוק לערב. אנחנו נמצאים כאן כמובן בכל שעות היום, בין השעות 5 אחר הצהריים ועד 7 בערב בערוץ 10, ומזכירים לכם, כל תכני ערוץ הכלכלה זמינים עבורכם. חפשו ערוץ הכלכלה או 10 בגוגל. המשך צפייה נעימה ושיהיה ערב נעים.